הנה יוני, מתכוון לעשות בנג'י ולקפוץ מגובה של 47 מטר. אפשר עכשיו לראות את הגובה. שיהיה לו בהצלחה. מכינים את החבל. תכף הוא יצא, הוא בטח קושר את עצמו. אני כבר מתה מפחד. הנה אנשים מארגנים. תכף הוא יצא. מרימים עכשיו את החבל. הנה הילד. וואי וואי, איזה פחד. תאכלו לו בהצלחה. אני אעשה עכשיו זום אאוט. אחת, שתיים. לא רואים. יא אללה. הנה הוא. נעשה זום אאוט. תראו איזה גובה הוא קפץ. הנה עכשיו לוקחים אותו בסירה. מקווה שלא מטושטש. זהו. נדבר איתו אחרי שהוא יחזור לקרקע. אנחנו בעיר שנקרא טאופו. הנה. שמח ומאושר נראה הילד. החבל כבר החזירו בחזרה. פחות או יותר מפה יוני קפץ. הנה הוא חוזר אחרי הקפיצת בנג'י. איך היה? נו, איך היה? אתה נושם? כן, היה נחמד. זהו? היה נחמד? בסדר. חשבתי שזה יותר מפחיד. זה לא רק כזה מפחיד, רק כזה נורא. הארוחת בוקר שלי עלתה בערך 30 סנטימטר למעלה. אוקיי, עכשיו תחזה יותר מ-20 קילו. לא יודע, אני חשבתי שאני אגע במים, הם אמרו שאני אגע במים, רציתי לרדת עד לפה, אבל כנראה אני קל מדי בשביל לרדת למים. זה אין מה לעשות, ככה זה כשמרזים 20 קילו, אה? כמו שאמרת, אין מה לעשות. זה היה נחמד, זה באמת היה נחמד. לא מאלה שיגידו, וואה, אתה חייב לעשות, אבל זה הכיף. אוקיי, נראה, היום אנחנו גם עושים צניחה חופשית, נראה איך תגיב אחרי זה. כן. בתקווה. זה לא היה רע, לא, זה היה באמת נחמד. אוקיי. טוב, מתגעגע הביתה? בטח. אז... לא, אני חושב שיש עוד אחד שקופץ עכשיו. אין לי, אין לי פנה. אוקיי.